אז אחר צהריים טובים לכולם, ברוכים הבאים לאלמה ישראל. מי מכם שלא מכיר אותי, שמי דוקטור ליצור, אני ראש המערך הקליני כאן באלמה, כבר המון שנים, ולידי התכבדנו היום באחד האורחים שאני הכי אוהבת לארח פה, באמיתי, דוקטור גיא שלום, דרמטולוג, ובאמת בתחום האסתטיקה בעיניי וירטואוז, וזכינו היום לסדנה שבאמת הוא יוכל להדגים לנו מהאיכויות והרמה הגבוהה שעובד בה, באמת באמת סדנה כיפית. וכדי לפני שנתחיל, אני אגיד כמה מילים על המסך הזה. אני וגן ניתן את ההרצאה בצורה משולבת, כי כל אחד ככה גם מהעולם שלו, אני דוקטור לכימיה בהשכלה שלי, הוא רופא עור, וקצת הדברים האלה הולכים מאוד מאוד ביחד כשמדברים על אסתטיקה, כי תמיד הטכנולוגיה הולכת לצד הקליניקה, וביחד מקבלים הרבה יותר, אז אנחנו מקווים שתיהנו. ואנחנו גם רוצים להגיד שכל שאלה שעולה בדעתכם לשאול תוך כדי, תרגישו בבית. אז השקף הראשון, מלא במכשירים. מה זה המכשירים האלה? אז אלמה זו חברה שמשווקת ציוד רפואי, בין אם זה של אסתטיקה, בין אם זה להסרות שיער, בין אם זה שאיבת שומן וחדרי ניתוח, אחד מהמכשירים שאפילו גיא מתנסה בהם הרבה. אבל כאן אתם רואים ממש את הרביעה המנצחת המדיקלית שלנו, בצד שמאל, אקסנט פריים, לידו מערכת ההרמוני פלטפורם, מולטי פלטפורם עם לייזרים וטכנולוגיות מגוונות נוספות לכמעט 75 אינדיקציות מאושרות FDA, הלייפולייף שזה הכוכב של גיא, וההייבריד שזה הטכנולוגיה הטובה בעולם היום ברמה של פלטפורמה המשלבת CO2 לייזר לטיפול בצלקות ורג'ובינשן ואקנה. ומפה אנחנו לאורך ההרצאה קצת נדבר גם על טכנולוגיות פה ושם, כי בעינינו זה היום כבר נהיה כמו עסקת חבילה ביחד עם ההזרקות. ועליי אני קצת אמרתי, אבל הנה התמונה היפה הזאת שצריך להראות, סתם, הביאו לפה צלם, ויפרו בזה הזמן, אני לא אשים. אבל אני אדלג ישר לשקף של גיא. דוקטור גיא, שלום. אתה רוצה להציג את עצמך? אני אציג אותך? יאללה, אני אציג. תציג. אז אני רופא אור כבר, אני חושב איזה 10 שנים, 11 שנים, בוגר סורוקה, בן גוריון, אוניברסיטת בן גוריון. הקמתי בתור רופא אור את המערך של רופא אור אונליין בכללית, אבל זה החלק הקטן. החלק היותר משמעותי זה המרפאה שיש לי היום בנס ציונה. אני חושב שיש בה את כל הטכנולוגיות האפשריות. אני כמובן משתמש בהרבה מאוד חומרים להזרקה. אני עושה המון הזרקות, ובין אם זה חומצה הילורונית ובין אם זה בוטוקס. אליקסין הוא המוצר דגל שלי. אני מאוד אוהב אותו, מאוד מאמין בו. אני גם אגיד לכם אחרי זה למה. זהו בגדול, בשתי מילים. ואני רק אגיד שהוא גם key opinion leader לחומרים האלה, באמת ממקום אישי, הוא פשוט השתמש כלקוח, ואנחנו ככה הכרנו וראינו את הביצועים המדהימים, וככה הזמנו אותו באמת להפוך להיות מוביל דעה באגף הזה של הפילרים שלנו, כי באמת התוצאות, אתם תראו היום, סליחה שאני מחמיאה ככה בפניך, אבל זאת האמת. אני תכף נסמיק פה. ואנחנו נמשיך הלאה. אז השקף הזה, אז באמת אנחנו רואים פה כל מיני שילובים, שילובים מאוד מעניינים, ואנחנו יודעים שעולם האסתטיקה היום הולך לכיוון של אסתטיקה היברידית מותאמת אישית. זאת אומרת, אם סל הכלים שלנו עד היום כלל הזרקות וטופיקלים וכל מיני ליפוליטיקים וטכנולוגיות, אז בעצם, ובכל טיפול היינו מטפלים כנראה ברוב המקרים באחד מהם, ומדי פעם כבר הבנו שבתוך הפרוטוקול כולו צריך להכניס גם, הגישה של היום אומרת, הכל בוואן סשן, רק נכון, צריך לדעת איך. וכשאנחנו עושים את השילוב הזה, אנחנו מרוויחים סינרגיה טיפולית וגם התאמה אישית מאוד למטופל שלנו ברמת רכיבים קליניים. אנחנו יכולים לטפל בכל רכיב, למשל בצלקת, בכל אחד מהרכיבים בטכנולוגיה שונה, פלוס הזרקה, אנחנו נותנים לו בפחות סשנים הרבה הרבה יותר. אז זאת הגישה הבינלאומית היום, זה כבר מופיע בכנסים, כל העבודות החדשות היום שמתקבלות מאוד בקלות, publishable stuff כאלה, זה כל השילובים. לייזר עם הזרקה, לייזר עם RF עם הזרקה, פרוטוקולים של סיבים אופטיים, הכל ביחד, ובאמת אתם קהל שהגיע לכאן בעקבות ההזרקות, אבל כשאתם ככה תרגישו שיש לכם מספיק קהל ומספיק פציינטים כדי לעבור לשלב של טכנולוגיות, אתם יותר ממוזמנים לבוא לאלמה, לאקדמיה של אלמה, ללמוד, לשאול. אנחנו נלווה אתכם, כי מבחינתנו כל הכוח הוא פרטנר. אנחנו ממש רוצים שתצליחו ושתעבדו ושתאהבו את המכשירים שלנו. אז אתה רוצה להגיד משהו על זה, על השילובים? אני חושב שכשמדברים על שילובים צריך לדבר על כמה שילובים אפשריים. א', ב-level 1 זה שילובים של חומרים ל-levelים שונים שאנחנו מטפלים בהם באור. יש לנו חומרים לווליום, יש לנו חומרים לשיפור טקסטורה, יש לנו חומרים שעושים עבודה אחרת.
יש המון שחקנים היום בשוק. ביוסימולטורים. אם אנחנו מדברים על דוגמה ביוסימולטורים, אז יש לנו בעצם את הפרופיל, ויש לנו עוד שחקנים מאוד משמעותיים שנכנסו עכשיו לשוק, הסקולפטרה, האסטפיל, יש דברים שצריך להגיד לגביהם. את זה חייבים לשלב יחד עם הזרקות שהן משיבות נפח, יחד עם בוטולומין טוקסין, זה הלבל הבסיסי בעיניי. כשרוצים לעלות לרמה, אז כבר מוסיפים מכשור. ואני חושב שהדבר הכי נכון באמת לעשות, זה שילוב של מכשור יחד עם הזרקות. אם אתם שואלים אותי, הכלי הראשון שהייתי מכניס, זה מכשיר שהוא CO2, משולב בטח עם הטכנולוגיה החדשנית שמשלבת את הארביום גלאס, שזה 1570, זה קצת שונה, זה לא בדיוק ארביום גלאס, אבל זה כמו ארביום גלאס. לשיפור איכות האור. שהוא ננה-בלייטים, זה אומר שהרקמה לא נפגעת מבחוץ, אלא הפציעה המבוקרת נעשית מבפנים, ואז בעצם ה-Wound Healing Respond, כי כל המטרה של מכשור, לא אמרנו את זה בכלל, אבל לאנשים שלא מתעסקים במכשור ויושבים כאן, המטרה של מכשור היא בעצם לעשות פציעה מבוקרת ברקמה, ולעודד תהליך ריפוי שבעצם עושה לנו rejuvenation באור. וזה באמת אחד הנקודות התורפה בשימוש במכשור, שאתה רוצה מצד אחד להשיג תוצאות, אבל מצד שני אתה רוצה לאפשר כמה שפחות דאונטיים. היום אנשים לא רוצים דאונטיים, לא רוצים לשבת בבית חודש, שאתה משתמש במכשיר שמבוסס על 1570, על 1570 ארביום גלאס, אתה יכול לייצר עבודה טובה עם מינימום דאונטיים, וזה דרך אגב מתחבר מאוד להזרקות. כשאתה רוצה לייצר תוצאה טובה עם מינימום דאונטיים, אני חושב שהזרקות זה בחירת המחדל, זה הקו הראשון שלנו לפעולה, וככל שמטופלת או מטופל רוצים יותר, אנחנו צריכים לעבור גם למכשור שלפעמים גם דורש דאונטיים. מכשור כמו 1570 דורש הרבה פחות דאונטיים. אני מסכימה, בוא נתקדם הלאה. אז באמת, אני שמה פה כמה תמונות של נשים יפות וגברים יפים, וכדי באמת לדבר על מה זה פוזיטיב אייג'ינג, כי כשאנחנו בעצם מגיעים לסדנת נפחים, אנחנו בעצם צריכים להבין אנטומית מאיפה זה מתחיל, ויש לנו סיכוי גם להגיע למקרים פחות חיוביים. אז כאן באמת רואים תוצאות יפהפיות, ניקול קידמן, ג'וליה רוברטס, ברד פיט, הם כולם מטופלים, שלא יהיו פה טעויות, אבל רואים איזה יופי של התבגרות, וזאת הגישה היום, less is more, באמת מינימום הדרגתי, לתת להם את המקסימום שהם יכולים לקבל כמה שיותר טבעי. אני חושבת שהם נראים מדהים, באמת. יש פה גם גנטיקה בטוח, לא רע בכלל, אבל יפים. אין פה בכלל ויכוח. ובוא נראה מקרים קצת פחות יפים, גיא, מה אתה אומר? יאללה. אז נגטיב אייג'ינג. אז יש לנו, שכחתי איך קוראים לה שחקנית מחברים. קורטני קוקס. מג ריין. וטורי ספלינג. אז באמת מקרים קצת פחות משמחים, overfeeling, באמת איזה מין התמכרות כזו למזרק. אנחנו צריכים להיזהר ולא ליפול בטעויות האלה. לפעמים לקוחות באים ומבקשים, כי הם בעיניהם זה יפה. אתם צריכים להבין איפה הקו שלכם כרופאים, מה יוצא מהידיים שלכם ומה לא, כי באמת זה דברים לא טובים. זה לא כיף שזה דברים שנראים פחות טוב יוצאים מהידיים שלכם. עם כל ההשקעה שלכם בלימודי אסתטיקה ולימודי הזרקות וטכניקות, וכשיוצאים דברים כאלה זה פחות נעים. אז באמת אני חושבת שהמפתח הוא באמת מעט, לאט, בהדרגה, ומגיעים לתוצאות יפות. וכמה שיותר ללמוד. נגיד קצת על חומצה הילרונית. Mm-hmm. אז אני אקח את הקטע הזה. חופשי. למרות שאתה בכיף יכול להוסיף, אבל בגלל שאני ככה על אוטומט. אז באמת, אנחנו מדברים היום על מזרקים של חומצות הילרוניות מבית חברת התרופות איבסה. איבסה זו חברת תרופות שוויצרית, מפעל הדרמה שלה יושב באיטליה, וככזו באמת מערך ה-R&D שלה הוא מהמושקעים שיש. הן גם החומר גלם עצמו מאושר FDA, על תוצר הסופי הוא CE. חייבת לומר שיש בעולם רק 3 חברות שחומרי הגלם שלהם מאושרי FDA. חומרים סופר איכותיים, אבל כדי להבין מה בכלל יש לנו במזרק, ואגב, החלק הזה של ההרצאה הוא נכון לגבי כל ליין של פילרים שתבחרו, כי החומצה הילרונית היא חומצה הילרונית, ה-Active Product Ingredient הוא אותו דבר. אז באמת כשאנחנו מסתכלים על חומצה הילרונית בגוף של בן אדם ששוקל בממוצע 70-15 גרם בערך, הם חומצה הילרונית. ובתוך הגוף הדיסטריביושן הוא כזה שרוב החומצה ממוקמת באור, אבל כמובן יש בעוד מקומות.
וכשאנחנו מסתכלים על הרכיבים של האור עצמו, בטוח אתה תוסיף לי פה, אז הרכיב העיקרי באמת שמרכיב אותו וקובע את המבנה שלו זה הסיבי קולגן החלבוניים. הם בעצם בנויים מרצף של חומצות אמינו. השלד עצמו של החומצות אמינו, עם יחידה חוזרת, יש הרבה פעמים את החומצות אמינו, אלנין, גליצין, פרולין, שהן בונות שלד, הן עושות מסה, סקפולדים. ובעצם לפי הסדר של החומצות אמינו, נקבע סוג הקולגן. אז בדרמס יש לנו בעיקר את המבניים, את 1 ו-3, ככל שאנחנו עולים למעלה יש גם 4 ו-7, ויש הרבה סוגים אחרים, אבל אלה העיקרים שאנחנו צריכים להכיר, המבניים, והם אחרים, אם נדמה את האור שלנו לאיזה מזרן, אז אני תמיד אומרת שזה הספוג. נכון. זה קובע כמה האור הוא עבה. אתה רוצה להגיד עוד משהו, שאני... היום, קולגן. זהו, היום קולגן, אתם שומעים פציינטים כל הזמן אומרים איך אפשר לשפר את הקולגן, מה אנחנו עושים כדי לשפר את הקולגן? התשובה היא שאין משהו חד ערכי שאתה יכול לבוא ולהגיד, אני מזריק קולגן. יש פיתוחים, יש כל מיני חברות סטארט-אפ שמנסות לפתח קולגן, עד היום הם לא הצליחו, אין לנו מוצר מאושר FDA שבאמת הוא ויאבילי, או שיש לו אינדיקציה או אפשרות באמת לשימושים רפואיים מעשיים. הדברים היחידים שאנחנו יכולים להתייחס לקולגן היום, הם כאלו שהם ביי פרודקט. אז שאלות שתמיד מטופלים שואלים, האם על ידי נטילת קולגן כזה או אחר, אני בדרך כדורים, האם אני מצליח לבנות קולגן? התשובה היא לא. זה לא הוכח בשום פנים ואופן. כל המחקרים שמראים על זה, זה מחקרים שהם על קרי תרנגולת, הם לא באמת אמיתיים. זה מחקרים שמבוססים על מחקרים, זה מחקרים שבדרך כלל ממומנים על ידי חברות תרופות ומפורסמים באיזה עיתונים מזויים. המחקרים האמיתיים מראים שתוספי תזונה לא מעלים קולגן. גם לא, דרך אגב, במריחה על גבי האור. מה שכן צריך להגיד זה שחומרי גלם תמיד טוב שיש לנו, אז נכון. אני לא בטוחה שזה יזיק. זאת אומרת, evidence based לא מספיק חזק, זה קצת כמו PRP בהתחלה. נכון. כולם ככה לא ידעו, אבל האפקטים היו טובים, האפיקסי הרע. אז גם פה הסיפור הוא מאוד דומה, אני חושבת. נכון מאוד. חומרי גלם זה אף פעם לא מזיק שיש לנו, כי מה שאנחנו עושים כשאנחנו לוקחים קולגן באבקה או קולגן בכדורים, אנחנו מספקים חומרי גלם למעגל המטבולי. אבל זה כמו לאכול סטייק טוב. זה כמו לאכול סטייק טוב, אני מסכימה, אבל גם התזונה שלנו היום היא לא עשירה. כמו שהיינו רוצים שהיא תהיה, אז זה בהקשר הזה, אבל זה נכון מה שאתה אומר, זה לא מספיק evidence-based. לעומת זאת, אם אנחנו לוקחים חומרים שהם ביוסימולטורים, ביוסטימולטורים, כמו פרופילו לדוגמה, אנחנו יכולים לראות שיש שם חד משמעית תופעות של בניית קולגן, וזה בהחלט מבוסס בביופסיות, וזה פורסם בעיתונים טובים, אתה לא יכול להתווכח עם מה שרואים שם, ויש כל מיני מנגנונים שאנחנו יכולים לעבור עליהם שעות רק כדי לראות איך בונים שם את הקולגן. אבל שוב פעם, זה בדרך עקיפה, זה תהליך ביולוגי. תהליך ביולוגי משתנה בין אדם לבין אדם. אתה לא יכול לבוא ולהגיד למטופלת X, בואי אליי, אני אזריק לך סקולטרה, פרופילו, אני מבטיח לך 100% תוצאות, לקחת ממנה 5,000 שקל לסשן, ואחרי זה לגלות שאתה לא עשית שום דבר. זה יכול לקרות, זו סיטואציה אפשרית, וחשוב להבין שזה נקודת תורפה של תהליכים ביולוגיים. תהליכים ביולוגיים, אתה לא יכול לחזות בדיוק איפה הם ייקחו כל מטופל ומטופל. נכון. נעבור לרכיב הבא, כי לדעתי על קולגן אנחנו רק על קולגן אנחנו יכולים לעשות הרצאה שלנו. לגמרי. אז אנחנו נתקדם לרכיב הבא, באמת האלסטין, תראו, אחוזים הרבה יותר נמוכים בתוך האור שלנו, בין 2-5%. ההבדל בינו לבין הקולגן זה שהסיבי החלבון של האלסטין מורכבים מחומצות אמינו שהן הרבה יותר גמישות, ואז הן מאפשרות מבנה כמו אליזין, שמאפשר מבנה של בטא טרן, אלפא הליקס, כמו סלילי, ואז בעצם זה מרגיש קצת כמו, אם נחזור רגע לדימוי המזרן שלי, שאני כל הזמן חוזרת אליו, זה יהיה הקפיצים, הגמישות שלנו. כשאנחנו נשנה את הצורה של האור, הוא יצליח לחזור חזרה לצורה שלו באמצעות המבנים הגמישים האלה. והאלסטין הזה, איפה הוא מאוד מאוד בולט לנו? הרי ככל שאנחנו מתבגרים, אנחנו מאבדים קולגן. כבר החל מאיזה גיל? 21, בדיוק. אז באמת מאבדים קולגן, אבל גם אלסטין מאבדים, וככל שאנחנו מתבגרים, אז האובדן הזה יותר משמעותי, ונשים פה בארץ הזו, גם עם האקלים והאור הדק בצוואר בעיקר, חשות את ההבדל באלסטין, וכבר אתם מכירים את התופעה שנקראת אלסטוזיס, היא באמת על שם אובדן האלסטין, כי אנחנו רואים איזשהו גיל סביב 42-43, הצוואר נורא מפריע, ואז באמת אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, זה בעיקר בגלל האלסטין. ומה שיפה בכל הביוסטימולטורים שהם לא יודעים, הם עובדים מטבולית לא רק על ייצור קולגן, גם על ייצור אלסטין. נכון מאוד. אז באמת המימד הזה של איכות האור, של לתת לא רק את הרכיב המבני ועובי, אלא גם את הגמישות, כי בסוף המראה, הטקסטורה, היא נקבעת על ידי מגוון גורמים. אז כמה שהאחוזים קטנים, זה מאוד קריטי מבחינת איך שהאור נראה והמרקם שלו. אז אתה רוצה להגיד משהו על אלסטין או שאני אעבור הלאה? משהו קטן. תגיד. דבר ראשון,
דברים שהורסים אלסטין. אלסטין נהרס, כמו שלי אמרה, באמת אלסטין מפסיק להיות מיוצר בגוף בכמויות, החל מגיל 20 צפונה. לעומת זאת, תהליכים שהם הורסי אלסטין הולכים ומתגברים. מה הורס אלסטין? חשיפה לשמש, אם אנחנו מדברים באזור צוואר. מתיחה והתכווצות. בדיוק כמו שאנחנו לוקחים מכנס טרנינג, כשהיינו קטנים, היינו כולנו אוהבים לעשות את זה, לקחת, למתוח אותו עד הסוף ולשחרר, למתוח ולשחרר, באיזשהו שלב הגומיש כבר מאבד את האלסטיות שלו. אותו דבר סיבי האלסטין, וזה מסביר למה נשים בהיריון עם מולטי פארות, כאלו שהיו להם הרבה הריונות, האלסטיות של האור בבטן הולכת ונהרסת לאט לאט, וכבר קשה מאוד לשקם אותה. כל אלו זה תהליכים שהם הורסי אלסטין, שבניגוד לבנייה שלו, הולכים ומתגברים ככל שאנחנו מתבגרים. ואז באמת תופעות כמו סטריות, כמו נכון. סטרץ' מרקס, נהיות באמת בגלל אובדן אלסטין, הרקמה כבר איבדה את היכולת שלה לחזור אחרי דפורמציה, לחזור לצורה התחלתית. ועוד דבר אחרון, כשאנחנו רוצים לשקם אלסטין, אז אחד הדברים שלי הזכירה זה ביוסטימולטורים, אבל יש לנו עוד משהו חשוב, שפה נכנס המכשור. מכשור... מכשור נכון, 1064, הארביום גלאס גם, 1540, 1570, כל אלו. 1470 גם. נכון, מצוינים ליצירת פציעה. הפציעה הזאת בסופו של דבר מכריחה את הגוף לייצר אלסטין. וחומצה הילרוני, תראו כמה קצת, יש לנו באור, רק שליש אחוז, אבל אני תמיד אומרת, יש לי משפט קבוע. מי שיושב פה כמה פעמים כבר מכיר אותו, כמה קצת, ככה חשוב. כל כך מעט חומצה הילרונית, אבל היא קריטית לנראות של האור שלנו, ברמת לחות בעיקר, היא יודעת לעשות מאוד טוב הידרציה, אבל לא רק. היא גם לוקחת חלק בתהליכים מטבוליים, בדיוק כמו של פרופילו. כדי לייצר את החומצה הילרונית, יש מעגלים מטבוליים שמגבירים את הייצור שלה. אז באמת השליש אחוז הזה, כמה שהוא מעט, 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 הוא מאוד מאוד חשוב. אתה רוצה לומר משהו שאני אעבור עליו? עוד משהו חשוב קטן לגבי חומצה הילרונית. אחד הדברים שעשירים בחומצה הילרונית זה הסולפה. הסולפה סופכת מים. נכון. חומצה הילרונית, אחד הדברים שמעניין בה זה שהיא נותנת נפח על ידי זה שהיא סופכת מים. וזה חשוב גם מבחינה פרקטית. הרבה פעמים אחרי הזרקה, אנחנו לא רואים את התוצאה הסופית מיידית, כמו שכולם חושבים. לוקח זמן עד שהחומר מתארגן ברקמה, ולא רק זה, גם שהוא סופג את המים, ואז הוא מתנפח ונותן לנו את התוצאה הסופית. אני בדרך כלל אומר למטופלות, בוא נגיד ככה, זה סדר גודל של שבועיים עד שאתה רואה את התוצאה הסופית. א', הירידה של הנפיחות מהטראומה, ב', הספיחה של הנוזלים. לגמרי, ורק נתון ככה מדעי שככה מסבר את האוזן, 1 גרם של חומצה הילרונית נקייה, יודע לספוח עד 6 ליטר מים. תקשיבו כמה זה עצום, כמה זה הרבה. לכן האחוז הקטן הזה הוא עושה עבודה מאוד מאוד חשובה, והרכיבים שדיברנו, הקולגן אחראי למבנה, האלסטין אחראי לגמישות, החומצה הילרונית להידרציה, הם הקומפוננטים העיקריים באמת ברקמה, שעליהם אנחנו עובדים ומסתכלים כשאנחנו באמת בודקים את איכות האור שלנו. קצת על חומצה הילרונית, שקף שאני יודעת שאתם רופאים פחות אוהבים כימיה, אבל קצת צריך לדבר על המולקולה עצמה הייחודית הזאת. אז אמרנו כבר שאחד גרם שלה יודע לספוח 6 ליטר מים, אבל איך? איך בעצם זה סופח? אז בעצם חומצה הילרונית קוראים לה חומצה, אבל בפועל היא סוכר, היא רב סוכר, פוליסחריד. והפוליסחריד הזה זה פולימר ארוך מאוד, שבנוי מיחידה שחוזרת. היחידה נמצאת פה בסוגריים, הכל ככה, אתם זוכרים את הציקלואקסן כיסא, משיעורי כימיה באוניברסיטה, בשנה ראשונה רפואה. אז באמת המולקולה הזו בנויה באמת בצורה של טבעות משושות, עם המון המון קבוצות פונקציונליות מסביב. הקבוצות הפונקציונליות האלה, הייחודיות שלהן זה שהן יודעות לעשות קשרי מימן מאוד מאוד טוב. קבוצות שיש בהן אחד מהתומי נוף, יודעים לעשות קשרי מימן הכי טוב שיש מכל המערכה המחזורית. ולכן היכולת של המולקולה הזאת אדירה, בספיחת מים, בזכות אותן קבוצות פונקציונליות. אם ניקח את התמונה השמאלית, רואים איזה דיפרקטה של קרני X כזה, איזה מודל גבישי, ורואים את התחרות ממש, כי קשרי מימן יכולים להיות עם מולקולת מים, אבל הם גם יכולים להיות מה שנקרא אינטרמולקולריים. זאת אומרת, תוך מולקולריים, בין הקבוצות בעצמן. עכשיו, במה זה תלוי? בהערכות הגיאומטרית של המולקולה. אם תפתחו את הליפלט של המזרקים ותסתכלו על המספר של הקילו דלטון או גרם למול של החומצה שנמצאת בפנים, יש כל מיני משקלים מולקולריים. זה יכול להיות שרשרת קצרה ששוקלת מעט, או ארוכה מאוד ששוקלת הרבה. המספר הזה יכול להגיד לכם כמה מים זה יספח, למה? ככל שזה שוקל יותר, המבנה יותר מסובך, ומרחבית למולקולת מים יהיה קשה יותר להתקרב. אז יהיו מועדפים יותר קשרי מימן פנימיים.
בשרשראות קצרות יותר, מולקולות מים מצליחות להתקרב בקלות וליצור קשרי מימן יותר קל. לכן גם בתוך החומרים שאתם מזריקים, בחומרים של סופחי מים שהם רכים יותר, אלה שהם בדרך כלל בתחילת הליים, שנספגים יותר מהר, יותר לרקים, לאזורים יותר דקים, הם יהיו עם שרשראות ששוקלות פחות של חומצה הילרונית, ובחומרים שהם ווליומייזרים, כמו ה-SV שאנחנו אוהבים מאוד, המשקלים המולקולריים של החומצה הילרונית כבר מתחילים להיות כבדים, יש להם יותר סקפולדינג אפקט מאשר הידרציה. ואם אני אקח את זה לשקף הזה הכי חשוב, אז באמת המשקלים הגבוהים הם ליפטרים, ווליומייזרים. המשקלים הנמוכים הם יותר הידרטיביים, ולא רק שהם הידרטיביים, בדיוק גיא אמר את זה קודם, שיש לזה עוד אפקט לחומצה עצמה בתוך המעגלים הביולוגיים שלנו, ברמה של איכות האור וייצור קולגן ואלסטין. אז השרשראות הקצרות, נגיד אם הקו בערך ב-1500 נחתך, אז השרשראות הקצרות ידועות כמפעילות רצפטור, שקוראים לו CD44, Cluster Differentiation 44, שהוא מתחיל את כל הקסקדה בתאים לייצור קולגן ואלסטין. וזה הכל, כמו שאמרת, מוכח מחקרית, נבדק בקוונטיטיב ריל טיים PCR, מי שרוצה את העבודות מוזמן אחר כך אליי. אבל זה בגדול מה שאני רוצה לומר, וזה גם נכון לכל ליין שתבחרו. לפי המשקל המולקולרי זה איזשהו סימן דרך לעד כמה החומר ייתן לי נפח במקום ספח מים. אז זה ככה בגדול, אתה רוצה להוסיף משהו שאני אמשיכה? לא, דווקא בקטע הזה. חפרנו על זה, אבל תראה איזה שקף מהמם. נכון. אני אתחיל? אני מת עליו. אז אני אתחיל. אתם רואים את האבקה הלבנה מצד שמאל? מה אנחנו רואים? סודיום הילרונט. זה החומר גלם שיש לכם בכל המזרקים שאתם קונים. הוא מיוצר בפרמנטציה בקטריאלית מסטרפטוקוקוס דואפידמיקוס. לוקחים את זה, והחברות מחזיקות חיידקים ספציפיים שיודעים לייצר אורך ספציפי מבחינת משקל. כשאנחנו לוקחים את זה ומכניסים את זה למים, אנחנו מקבלים איזה ג'ל מאוד מאוד דליל, שהילרונידז יודע לפרק אותו מאוד ביעילות. אנחנו יודעים, הוא כסח אותו 48 שעות, אין כלום. אבל איך מתגברים על זה? מותו ריאגנט מצלב. מה הריאגנט המצלב שאתם מכירים שיש בכל המזרקים כמעט היום, מלבד חברה אחת בארץ? BDD. BDD, בוטן דיול דיגליצידיל אתר זה השם. הוא המצלב, הוא סייף אגב, יש עליו ספרות שהוא גם מתפנה אחרי תקופה של זמן, אבל הכמות הרזידואל שלו היא עדיין חומר זר ויכולה לגרום לאלרגיות. לכן חשוב להבחין שאתם עובדים עם חברות שדרגת הניקיון של התוצר הסופי גבוהה, חברות תרופות, חברות שעובדות עם חומרים באמת איכותיים, אישורים טובים, זה מאוד מאוד חשוב. ואיך הן מתגברות על זה עם הריאגנט הזה? הריאגנט תוקף בתוך החומצה האתרים, מצופף את המבנה כמו הקווים האדומים שאתם רואים בצד, הופך אותו ככה למאוד מסודר וריג'ידי, קשיח כזה, ואז כשהילרונידז רוצה לבוא ולפרק, אותו אנזים שמפרק אותו, את החומצה בגוף, הוא לא יכול להתקרב מרחבית. יש פה פקטורים מרחביים בכימיה, במולקולות בביולוגיה. אז הוא מתחיל מבחוץ. ואז בעצם החומר מחזיק יותר זמן ברקמה. מה אני רוצה לומר? ככל שיהיה לנו יותר BDDE בתוך החומצה, החומר יחזיק יותר זמן בתוך הרקמה. ככל שהמשקל המולקולרי של החומצה ההילרונית שלי יהיה גבוה יותר, החומר יחזיק יותר זמן ברקמה. אז הנה למדנו את קצת מההנדסה הכימית, וזה נכון אגב לכל ליין של פילרים שתבחרו. בא לך להוסיף משהו או שנמשיך? לא, אפשר. נמשיך, כן. וכל השוק של החומצה הילרונית, אתה רוצה להגיד למה זה מחולק בעיקר כמו בצבא? אנחנו חלקים את זה לשלושה חלקים. יש לנו את החומצות ההילרוניות המאוד סמיכות, אלו שהן למעשה בעלות משקל מולקולרי מאוד גבוה, הצפופות. אלו חומצות הילרוניות שאנחנו נזריק אותן עמוק, בסמיכות לפריוסט. יש לנו את החומצות ההילרוניות שעדיין מצולבות, אבל הן בעלות משקל מולקולרי יותר קטן, החומר פחות סמיך. שם אנחנו נשתמש בו לאזורים קצת יותר עליוניים באור. אנחנו פחות נפחד מגושים, אבל מצד שני אנחנו נרוויח פחות נפח. והחלק האחרון ביותר זה אותם מוצרים שהם חומצה הילרונית שלא מצולבת בכלל, שמשמשת אותנו בעיקר להידרציה של האור. זה כל מה שאתם מכירים בתור המזותרפיה למיניהם. זה בעיקר חומצה הילרונית שמסתובבת כמולקולות חופשיות שם באור, נקשרות לכל מיני רצפטורים שמשפעלות ייצור של קולגן, אלסטין לפעמים, אבל זה בעיקר גם נותן הידרציה טובה. כן, אז רק נגיד, אולי אני אחדד רק את העניין של פרופילו, שפרופילו פה רשום כמו סגמנט בפני עצמו. והסיבה היא שזאת החומצה הילרונית היחידה שיודעת לעשות את הביורי מודלינג הזה. יש לנו עוד אמצעים, כמו טכנולוגיות, כמו קלציום, כמו פולילקטיק אסיד. יש עוד גורמים שיודעים לעשות ביורי מודלינג, אבל כחומצה הילרונית, אם מסתכלים על השוק הזה, פרופילו הוא באמת איזה... לכם אין קלציום.
אין לכם קלציום, נכון? אין לנו קלציום. אני כל הזמן אמרתי לאייל, לילד, שצריך לקחת טיפונת קלציום מדולל ולהכניס אותו לפרופיל. נו, הנה, ניתן להם את זה ל-R&D, נראה מה הם יעשו עם זה. וכמה מילים, אמרתי קודם שאיפסה זו חברת תרופות, והחומר גלם באמת מאושר FDA, אז יש פה באמת את הלוגו. הם משתמשים בו לא רק למזרקים, גם לתרופות לעיניים ולתרופות של פוריות וכל מיני דברים, הם משתמשים בחומצה הילרונית שהם מייצרים שם, מאושרת FDA. והגענו לליין שאנחנו מדברים עליו היום. נדבר רגע על גודל חלקיקים, אתה תדבר. או בי-פאזי, מונופאזי? יאללה. אני? אתה תציגי, אז כן. בי-פאזי, אני נותנת לחופש, אתם רואים, אני רק מברברת. בי-פאזי, אז באמת מדברים היום על ליין של מוצרים, הדור החדש, מונופאזי, ופעם היינו בבי-פאזי, אז באמת פעם הייצור היה מאוד מאוד מיושן. היו מייצרים את החומצה בשני שלבים, בי-פאזי, שני שלבים. שלב ראשון היו מצלבים, ואז היו לוקחים את המרמלדה הצמיגית הזו, והיו מעבירים אותה שלב נוסף של חיתוך לפרגמנטי, מכני. ואז גודל החלקיקים שהיו מקבלים, היו מכניסים אותו למזרק. והגודל הזה, בגלל שזה חיתוך מכני, היה מוגבל. הם הצליחו להגיע סביב 200 מיקרון. ואז היינו שומעים על תופעות כמו הרבה אי-רגולציות, הרבה גושים, עד שהחומר נספקי בפנים, גרנולומות. גרנולומות. כל מיני סיבוכים שהיו תוצאה של אופן הייצור, אבל טכנולוגיה, באמת, אנחנו התברכנו בטכנולוגיות שהולכות ומתקדמות כל הזמן. והעידן של הייצור עבר להיות מונופאזי. זאת אומרת, מצלבים למזרק, ישר, שלב אחד. וגודל החלקיקים, וואו, הוא הופך להיות הרבה יותר קטן. אז באמת, בשנים הראשונות של הפיתוח הזה, של פיתוח מונופאזי, הגיעו ל-50 מיקרון. גם בחוץ יש היום חברות שמוכרות גודלי חלקיקים של חומצה של 50 מיקרון. אבל באמת פה, בפיתוח של איפסה, משקיעים משאבים כדי באמת לעשות את זה כמה שיותר קטן. ולמה היה כמה שיותר קטן? כי ככל שהחלקיק יהיה יותר קטן, תהיה לי אינטגרציה יותר טובה ברקמה, יותר הומוגנית, פחות תגובות, אוקיי? הרבה יותר אחיד, יותר טבעי. ולכן אנחנו שואפים כל הזמן לגודל חלקיקים קטן. חייבת לומר שבאיפסה הם היום מוכרים באליאקסין, זה 1 מיקרון הפיתוח, שזה הכי קטן שיש. אפילו יש לי פה לדעתי איזו תמונה של אולטרסאם. ועכשיו תורך, זה מה שאתה אז עוד. אני אציג ב... תראה, את... יש את הקופסאות, אתה אוהב את הקופסאות, אל תגיד שלא. לגמרי, אני רק אגיד עוד משהו קטן. בטח. אחד הדברים שמאפיינים את האליאקסין, אני תמיד אומר, בגלל העובדה שהוא עשוי בחלקיקים נורא נורא קטנים, זה העובדה שהוא סלחני. כלומר, גם אם אתה מזריק, והיו לי סיטואציות שהזרקתי כשאני כבר ממש שבר כלי גמור, עייף, לפעמים אני מזריק בשעות מאוד מאוחרות גם של הלילה, גם במצבים שאתה אומר, וואלה, זה יצא לי על הפנים, בסופו של דבר, האליאקסין יודע להסתדר בחום, ברקמה. זה מתאפיין גם בתכונות ריאולוגיות שאולי נעבור עליהן בהמשך, אבל לא יותר מדי, אבל גם בעובדה שעצם זה שהוא מורכב ממש חלקיקים קטנים, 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 אתה יכול לעצב אותו בצורה ממש טובה, הוא גם מסתדר ברקמה בצורה ממש טובה. אפס, אני אומר לך, אני מזריק אותו כבר מאז שהוא הגיע לארץ ב-2016, נדמה לי. כן. אפס, אפס, אפס תופעות של גרנולומות, אפס תופעות של תופעות לוואי של אי-רגולציות, וזה קורה המון בחומרים עם הסמיכויות הדומות, המתחרים, שבהם החלקיקים הם הרבה יותר גדולים. שם אתה נתקל הרבה פעמים בתופעות של, אוי דוקטור, יום למחרת, השפה שלי פה קצת יותר נפוחה, יש לי פה גוש, יש לי גולה פה בפנים, אני מרגישה את זה עם הלשון, זה לא קורה עם אליאקסין, זה פשוט לא קורה. עכשיו בוא נדבר על הסדרות, אז יש לנו בעצם סדרה שאני מאוד אוהב אותה, ה-MyEvolution, זו הסדרה שאני קורא לה הסדרה הכבדה, היא נותנת נפחים בצורה הרבה יותר משמעותית, היא מאורגנת בצורה כזאת שיש שם יותר קיפולים, וכמובן הג'י פריים של המשקל של החומצה הלרונית שם הוא הכי גבוה לעומת הסדרה השנייה, שאני לא זוכר איך קוראים לה, שייפינג קונטור. כן, זה הסדרה הרכה יותר, זה סך הכל השישה מוצרים מסמיכים יותר של ה-MyEvolution, והיתר הם יותר משלימים. אז זה בעצם הצד השמאלי. הצד השמאלי יותר משמש אותנו, תראו, אם תלכו by the book, אז ה-GP וה-GP משמש לקמטים נזולביאל פולד, לדוגמה, או למקומות שאתה לא רוצה לרדת יותר מדי עמוק. אני היום לנזולביאל פולד משתמש כבר ב-MyEvolution, גם עדיין, אני חושב שהוא מצוין.
ה-FL וה-SR יותר משמשים למקומות הרבה יותר עדינים, לשיפור איכות אור, לקמטוטים עדינים כאלו סביב השפה, הברקוד. דרך אגב, אני פחות, אני יותר אוהב מכשור לקמטוטים עדינים, כי אני באמת יותר מאמין בזה שאותם קמטוטים עדינים זה יותר בעיה של אלסטין וקולגן ואיכות אור, ששם אתה נותן מענה על ידי ביוסטימולטורים ומכשור. אני חושב שזה מחליף את הסדרה העדינה, אבל מי ש... בצעדים הראשונים שלו רוצה לתת מענה גם לדברים האלו, בהחלט יכול להשתמש בחומצות ההיאלורוניות הדלילות יותר לקמטוטים העדינים השטחיים. נכון, אין לי מה להוסיף, כי אתה אמרת הכל כל כך מדהים. אני אדלג על השקף הזה ברשותכם, אבל אני כן אתעכב על זה. אז דיברנו על המצלב, על ה-BDD, ואפילו אמרתי את השם שלו, אני מצליחה להגיד כמה פעמים שתרצו, בוטן דיול דיגליצידיל אתר, זה שם המולקולה, והוא נראה ככה עם השני משולשים האוקסירנים בצדדים, המולקולה פה, מתחת ל-BDD, ומה שהיא עושה, כמו שאמרנו, תוקפת. אבל יש עוד מנגנונים, חוץ מהילורונידז, לפרק. אז באמת יש לנו שלושה מנגנונים עיקריים שצריך לדבר עליהם. אחד זה באמת ההילורונידאז, שהוא רוב הצורה שבה החומצה מתפרקת, אבל יש לנו גם פירוק רדיקלי של רדיקלים חופשיים. אז לכן גם מאוד מאוד חשוב האנטי-אוקסידנטים בבריחה, ויטמין C וכולי, מאוד חשוב. אגב, בנטילה הרבה פעמים של קולגן הם גם מוסיפים ויטמין C, שאני רואה בו איזה עדת ולו גם לנושאים האלה. וגם פירוק מכני, זאת אומרת, אנחנו הרי יודעים שבאזורים דינמיים החומצה מתפרקת לנו יותר מהר. באזורים שאנחנו משתמשים יותר, אזור הפריאורל, מדברים כל היום, לועסים, מדברים, מעשנים, צוחקים, מפעילים את האזורים האלה, יש שם יותר קמטים, יש שם יותר פירוק של חומצה הילרונית, גם החומצות מחזיקות שם פחות זמן, אז יש גם פירוק מכני, ובעצם מה שחשוב להגיד על BDD זה כמו שאמרתי קודם, מה שמצולב בתוך החומצה מתפנה עם הגוף, אבל יש תמיד כמות של אי-ניקיון קטן שנקראת ה-residual amount של ה-BDD, ושם אנחנו שואפים להגיע לכמות מינימלית ברמת יצרני, ברמת ייצור. גם פה חשוב לבדוק. אז כאן באמת באיפסה, בפיתוח, הם כל הזמן ניסו לאתגר את הרמות ניקיון. הם שואפים להיות הכי גרין שאפשר. אז באמת הם הורידו את זה לכמעט 5% אגב מכל המתחרים. לכולם סביב 2 PPM שזה סייף ובטוח ובסדר. הם הצליחו להגיע ל-0.1 PPM של residual amount של BDD. ואיפה זה פוגש אותי? סייפטי. אין כמעט, אין תופעות של אלרגיה עם הליאקסין כמעט, זה מאוד מאוד נדיר, זה לרוב קונטמינציות אם יש סיבוכים ולא סביב הנושא של ה-BDD, וזה באמת יתרונות של פיתוח בכזה בית שאפשר לסמוך עליו. אתה רוצה לומר עוד משהו או שחפרתי? אני אגיד עוד משהו קטן. היום כל מטופלת שנייה, השאלה הראשונה שתשאל אתכם, דוקטור, כמה זמן זה מחזיק לי? אז התשובה היא, ויש כאלו שגם לוחצות אתכם ואומרות, לא, אתה לוקח, אתה עושה לי פה טיפול ב-3,000 שקלים, אני רוצה שזה יחזיק שנה. התשובה היא האמיתית, שאתה אף פעם לא יכול לדעת כמה זה יחזיק אצל כל אחת מהם, כי בדיוק הדברים שלי הזכירה, זה הדברים שמפרקים את החומר. ככל שמטופלת, היא יותר מדברת, יותר פעלתנית, ככל שהיא יותר מפעילה את הפנים שלה, ככה היא תוכנת את החומר יותר מהר. ככל שהילז שלה, או ההילורונידז הטבעי שיש לה יותר חזק, ככה החומר ייתכן אצלה יותר מהר. התשובה הנכונה ביותר בעיניי היא שחומרים, בייחוד מסדרת My Evolution, בגלל המבנה שלהם, למרות העובדה שהם נטולי BDDE, הלונגביביטי שלהם הוא מהארוכים בשוק. ואני יכול להגיד לכם שזה אפילו פוגע בנו כלכלית בצורה מסוימת, כי כשאני דווקא עושה הזרקות מחומרים אחרים, המוצרים המתחרים, אתה רואה הרבה פעמים שאחרי 4 חודשים, 5 חודשים וחצי שנה הם באות. דווקא בסדרת My Evolution, אני חושב אורך חיים הממוצע, ושוב פעם, ממוצע, אל תשכחו, יכול להיות גם קצת יותר נמוך, יכול להיות שיש כאלו שיותר, זה סדר גודל של 8 חודשים ואפילו שנה. בייחוד ה-SV שאני מאוד אוהב, בגלל זה אני גם משתמש בו היום במקומות שאלמה לא כל כך אוהבים. לדוגמה, אמרתי לכם, ה-GP אמור לשמש באופן עקרוני לנזול לביאל פולד, אני אוהב להשתמש ב-SV. אני חושב שהתכונות הריאולוגיות שלו מאפשרות את זה, הוא לא מייצר גושים, הוא מאוד מאוד עובר הומוגניזציה בצורה מאוד מאוד טובה לאור, ומצד שני הוא נותן לי לוגביביטי, הוא נותן נפח, וזה מה שמטופלות היום מחפשות. ואני חושב שבגלל זה זה אחד המוצרים הבאמת טובים היום בשוק. נמשיך הלאה. דיברנו על גודל חלקיקים קטן בתוצאה טבעית, ואני רוצה רגע לדבר על ההידרו-אקשן. אז באמת בליין של הליאקסין על הקופסאות יש לנו מדדים. יש את ההידרו-אקשן והליפט-אקשן, מאותם מוזניים שהראיתי בהתחלה. ונורא נוח לפעמים להסתכל, אם אתם רוצים להבין בפרופורציות איפה אתם עם המוצר הזה, אז ככל שמתקדמים למוצרים סמיכים יותר,
יש פחות הידרציה, פחות צופח מים. המשקל המולקולרי של החומצה בפנים יהיה גבוה יותר. אז כאן באמת רואים איזושהי ממש תוצאות של ניסוי פיזיקלי שהם מדדו את ה-water retention של כל אחד מהחומרים, רמת ההלכה ורמת ההלכה של הרקמה הסובבת, וראו שככל שהחומר יותר סמיך ועם G' גבוה יותר, באמת יש פחות הידרציה. אני אדלג על זה, כי די סיימנו, והגענו לתכונות הפיזיקליות. מעולה. אז אתה תגיד ואני אמשיך אחר. אז תראו, הנושא של תכונות, שם הפרק הזה באופן כללי זה תכונות ריאולוגיות. תכונות ריאולוגיות זה תכונות של חומר. אנחנו מחלקים אותם להרבה מאוד סוגים שונים של תכונות שמאוד משפיעות על הקליניקה. זה מאוד קשה לחבר את איך המספרים האלו הופכים בסופו של דבר לאיך אתה מזריק, מה אתה מזריק, באיזה זווית, באיזה עומק ומה התוצאות הקליניות שאתה רואה. אז נתחיל דווקא, אם אתם רוצים להסתכל על, אני דווקא אוהב להתחיל עם הפלסטיסיטי. פלסטיסיטי של חומר זה ככל שהוא יותר פלסטי, כלומר הפלסטיסיות שלו עולה, אני אראה שיש לו יותר התנגדות כשאני לוחץ עליו. זה כמו שאני אקח מצד אחד כדור גומי מאוד נוקשה, מצד שני כמות גומי שהוא רך יותר. הפלסטיסיטי זה כמה הוא חוזר יותר מהר לצורה המקורית שלו. וכשאנחנו רוצים להשתמש להשבת נפחים, אנחנו כמובן רוצים פלסטיסיטי גבוהה יחסית. כלומר, ככל שהחומר יותר פלסטי, ככה הוא יישאר בצורה יותר מוצקה ברקמה. וזה אחד הדברים שמאפיינים את את ה-SV ובכלל את ה-Evolution. בכלל, גם צריך להבין שתכונות פיזיקליות הן איזושהי סקאלה. כל אחד מהג'לים שתבחרו, יש לו נתון, גם בפלסטיות, נכון. גם באלסטיות, גם בוויסקוסיות. כל התכונות הפיזיקליות האלה יש להם מספר. אבל בסוף, כדי להתאים לפיסול אף נגיד, אתה לא יכול חומר שמתמוסס לך בין האצבעות. לעומת זאת, באזורים רכים שיש שם המון תנועה, אתה חייב חומר שמתפשט ומתפזר, כדי שהוא יישב יותר טוב ברקמה. כל הדברים האלה קיימים בכל אחד מהחומרים, אבל, וגם אפילו חברות אחרות, קוראות להם בכל מיני שמות, לפעמים תקראו... אקסטרה לארג', אקסטרה, אקסטרה לארג'. למשל, או למשל הם קוראים לויסקוס מודולוס, לג'י-סקנד, או הם קוראים לו, במקום להגיד ג'י-סקנד, כמו שאני מסבירה, הם אומרים דיפוזיה, אוקיי? רמת הפיזור בתוך הרקמה, שזה נכון, זה שטף, זה נכון לגמרי. אז אני אומרת, כל הדברים האלה חשוב להכיר. יש לי נראה לי תמונות ככה חמודות שמסבירות. אז בקואזיביטי, זה באמת הרמה ששני חלקיקים בתוך ג'ל נפגשים וקרובים זה לזה. ככל שהחומר יותר קואזיבי, תסתכלו, יותר יהיה כמו דבש, הוא יתפזר יותר אחיד. ופרופילו, אחת התכונות הכי טובות שלו זה שבאמת יש לו קואזיביות מאוד מאוד גבוהה. מזריקים בולוס של 0.2, עוזבים אותו, לא מעשים ולא שום דבר, היא הולכת הביתה עם כמו הקיצה, וזה פשוט תוך כמה שעות מתפזר לבד כמו דבש בתוך הרקמה וממלא שטחים שאף מוצר אחר לא יכול למלא. אז זה באמת ברמה של קואזיביות. וזה, מה שזה עוד נותן, זה באמת ברמה של תוצאה טבעית. ככל שהחומר יותר קואזיבי, יותר אחיד. יהיו לנו תוצאות יותר הומוגניות ויותר טבעיות ברקמה. נעבור לתכונה הפיזיקלית הבאה. כאן קצת רואים מה קורה כשחומר מאוד מאוד קואזיבי. בהשוואה לרסטילן, אגב, הרסטילן הזה זה הדור הישן הביפאזי, הוא בכלל לא קואזיבי. ככל שמתקדמים לפיתוחים מתקדמים יותר, אתם רואים ממש את הג'ל יושב בתוך הסליים. זה סתם מחקרים, אבל כאילו אני לא אכנס, אבל יש גם מדידות פיזיקליות לאיך מודדים קואזיביות, אני לא רוצה להכביד עליכם. אבל כאן גם באמת רואים ברמת אינטגרציה, ככל שהקואזיביות יותר גדולה, האינטגרציה ברקמה טובה יותר, וגם יש פחות אפקטים דלקתיים שנובעים מתוך ההכנסה של החומר. אז כאן באמת הזריקו בגבם של חזרים 200 מיקרוליטר מג'יפי מהירוק, ובאמת ראו את האפקטים האינפלמטוריים שקשורים בתוך ההזרקה, וראו שבנוכחות החומר שלנו בהשוואה למוצר בי-פאזי, יש באמת הרבה פחות אפקטים אינפלמטוריים מעורבים. אלסטיק מודולוס, ג'י פריים, כולכם שמעתם את המינוח הזה, ג'י פריים. לא, החומר הזה יש לו ג'י פריים פגז, הוא מרים את הרקמה סוף הדרך, נכון? החומר הזה הוא חלש יותר, יש לו ג'י פריים נמוך יותר. מה זה אומר הג'י פריים הזה? ג'י פריים זה אלסטיק מודולוס, זה בעצם ההתנגדות לנוזל ברקמה. ומה זה אומר? זה אומר, תחשבו על איזה מרמלדה כזאת, כשל ג'ל, לעומת איזה ממרח שוקולד. כשאתם משקיעים כוח ההתנגדות בתוך המזרק, ככל שהחומר עם ג'י פריים גבוה יותר, יותר קשה, צריך להפעיל יותר לחץ, אוקיי? מצד שני, הוא ייתן גם יותר ליפטינג. אז
צריך לקחת את זה תמיד בחשבון. זה לגבי הג'י פריים. אתה רוצה קצת לתת דוגמאות? המספרים האמיתיים, אתם יכולים לזכור שאם אתם לוקחים את החומרים עם הג'י פריים, הגבוה ביותר בשוק זה באזור ה-300. אני חושב שה-SV הוא גם... יש את הוולוקס שהוא 600, אבל זה להתוויה מאוד ספציפית. הרוב באמת הסמיכים הם סביב 300, ה-SV הוא סביב 300, והוא נותן תוצאות מדהימות, הרמה מיידית. נכון. נוגעים, זה מתרומם. מי שהוא באמת יודע לראות, אם מסתכלים על הזווית הנכונה, אתה רואה ממש את הרקמה מתרוממת. ואני נורא אוהבת את זה בווליומייזרים, שאפשר לשלוט על הפיסול ככה בצורה נורא טובה. מצד שני, חשוב לזכור שג'י פריים מאוד גבוה, אתה לא יכול להזריק שטחי. זה לא נוח, זה לא נעים, זה עלול לייצר אי-רגולציה מסוימת ברקמה. אני חייב להגיד שדווקא בקטע הזה, גם SV הוא מאוד סלחני יחסית לכל הג'י פריימים הזהים האחרים. כלומר, גם את ה-SV כשאתה מזריק, ובטעות, תאמינו לי שיצא לי לפעמים להזריק אותו בצורה שטחית מדי, יוצא שבסופו של דבר הרקמה מסתדרת, והוא יכול לעבור תהליכי הומוגניזציה ובאמת להפוך להיות משהו שהוא חלק מהרקמה באופן אחיד. והכי חשוב זה שהן קמות מהמיטה והן לא נראות עשויות, זה אף פעם לא נראה לא טבעי. זה נראה כמו איזה מין הערה כזו, מרעננים אותה. לגמרי. שזה, אני חושבת, הכי חשוב, כי זה מה שאנחנו היום מחפשים, אנחנו לא רוצים להיראות כמו עם איזה לחי ככה לטרלית וכמו איזה חוצן. ויסקוס מודולוס, באמת, זוכרים שדיברנו על דיפוזיה, עד כמה זה פלובול בתוך הרקמה, עד כמה החומר מתפשט. אז באמת, ככל שזה נמוך יותר, אז יהיה התנגדות יותר בפיזור שלו בדיפוזיה, וככל שהוא גבוה יותר, אז יהיה התנגדות גבוהה יותר. ויש גם את הטנגנס, המנה של שניהם. המנה של שניהם זה מושג עוד פעם, זה פרמטרים שאיפסם ממש לקחו ובדקו, ויש לזה מלא מינוחים, אבל כאן הם בעצם עשו את זה כחלק מעבודה על פרופיילו, כי הם שמו לב שהתכונות הפיזיקליות שלו מאוד מאוד מיוחדות. המכניקת הנוזלים שלו מתנהגת בצורה מאוד מאוד מיוחדת ולא קונבנציונלית, והם פשוט לקחו את הפרמטר טנגנס דלטה ומדדו אותו וראו שזה מעל לאחד, כשכל החומרים מסביב הם סביב חצי. זאת אומרת שהוא פשוט נורא נורא סלחן. הוא מתפשט, עשיתם בולוס, מתפשט. וזה מה שיפה בחומר הזה, וגם מגיע אפילו למקומות בפיזור שלו, שנורא קשה להגיע עם מחט. הוא פשוט מתיישב לפי גרביטציה, ונכנס לכל הפינות, וממש מטפל באיכות האור. הנה הפלסטיסיטי שהסברת, אז באמת פלסטיסיות נמוכה, כשהמספרים נמוכים, החומר קשה לפסל איתו. יש ממש מספרים של 0.6, מספרים נמוכים מאוד של החומרים שקשה לפסל איתו. שם אבן. ממש אבן. וככל שהולכים ויורדים, יורדים, יורדים, יותר מושי. בדיוק. זה יותר התמוסס לנו בין האצבעות, ולא נצליח לעשות איתם דברים של פיסול, אוקיי? לא נצליח לעשות סקלפטינג. אגב, היום בכלל שואלים אותי, מה הגיל של המטופלים וכולי בעניין הזה של סקלפטינג? השאיפה היא לא לפסל. השאיפה היא לשמור על הקיים ולתת נואנסים של ביוטיפיקציה. בדיוק. ובאמת לשמור, וגם בחורות צעירות, לפני שמתחילה ספיגת עצם, שלא ננחש איפה עבר לקו הלסת, שבאמת נבין איפה הוא היה קודם בכל פעם בלאט לאט, ואז באמת התוצאות הרבה יותר טבעיות, וזה הרבה יותר נכון. הכל במינון, הכל הסוד במינון. שלך. בולושן. אז בעצם הסדרה שאנחנו כאן מדברים עליה היום, היא סדרת מיי וולושן, סדרה ש... מה שמאפיין אותה זה באמת נפחים יחסית גבוהים, עם שבעה נפחים טובה, באופן טוב, אבל מצד שני יש לה חלקיקים מאוד מאוד קטנים, כמו שלי מקודם הזכירה, כמובן חומר מונופאזי, מתאחד בצורה מאוד מאוד טובה עם הרקמה, נותן תוצאות הומוגניות, חלקות וטובות. בוא נעבור. כן, נעבור הלאה. אני אדלג רגע על השילוב של אסבי ואיבי. אני רק אגיד, בהקשר לכל הנתונים שדיברנו, יש כאן סתם נתונה, סקירה כזו על המספרים. אסבי הרי מאוד מאוד צמיח, תראו את הגודל של השרשראות, 2,300 קילו דלטון, אוקיי? והוא מאוד מאוד, מבחינת הזרקה, מאוד מאוד עמוק, כמו שדוקטור גיא הסביר. ואנחנו לרוב נעדיף להזריק את זה במחט, אבל לא בהכרח, אפשר גם בקנולה. נכון. זה ככה סתם נתונים שחשוב להכיר, זה דיברנו, אז אני מדלגת. והנה המספרים, זוכרים שדיברנו על הפלסטיסיטי שהוא נמוך ככל שהחומר סמיך יותר? אז הנה אתם רואים את המספרים, ממש נמוך, וככל שאני הולכת לחומר פחות סמיך, המספר הולך ועולה. לגבי הג'י פריים הוא הפוך, היחס הוא הפוך. אני הולכת ועולה ככל שהחומר סמיך, וגם הטנגנס דלטה הפלואביליטי הולך ויורד ככל שהחומר סמיך, כי אני אעשה בולוס והוא פשוט יעמוד כמו קונוס, הוא לא יתפזר. אני מדלגת על אלה, מיי וולושן,
אז זה המאסטריות שלך. אז תראו, יש לנו בעצם היום דור חדש של לקוחות ומטופלים שאנחנו בעצם מנסים לתת להם שירות. היום אנחנו יודעים כבר שזה בדיוק כמו שמה שלי הזכיר, אנחנו נתקלים במטופלות ומטופלים שבאים ומנסים לעשות ביוטיפיקציה. היום מה שמעניין את החבר'ה האלו שאנחנו נותנים להם שירות, זה קודם כל לא רק אנטי-אייג'ינג הקלאסי שהיה בשנים הקודמות, אלא ממש לייצר להם תוצאה שגם מצטלמת יפה, כמו שהם מעלים את זה לרשתות החברתיות, ובעצם המדענים של איפסה לקחו סדרה מאוד מאוד גדולה של מטופלים ומטופלות פוטנציאליות, חקרו אותם מכל כיוון, והגיעו למסקנה שכדי לייצר תוצאה שהיא משביעת רצון, אפשר לייצר תבניות מסוימות של פנים, שלפיהם אנחנו יודעים לייצר תוכנית עבודה מסוימת בסיסית, שכמובן כל תוכנית היא בסיס לשינויים, אבל בסופו של דבר הצמדות לקווים, קווי הבסיס האלו של תוכנית בסיסית, יוביל אותנו לתוצאה טובה, לא רק בהיבט האנטי-אייג'ינג, אלא יותר בהיבט של ביוטיפיקציה ומתן מענה למה שהם באמת מחפשים, שזה הצילומים הנכונים, הטובים, איך שהם מעלים את זה לרשתות החברתיות, איך שהם נתפסים בעיני עצמם, וכו' וכו' וכו'. אז משולש אז כן. אז למעשה, הגישה היום של איפסה מחלקת את הפנים לשלושה פאטרנים עיקריים. פאטרן של משולש, פאטרן עגול ופאטרן מרובע. ואתם תראו תכף איך בעצם אנחנו משתמשים בפאטרנים האלו ביום-יום כדי לייצר תוכניות עבודה שהן טובות למטופלים שלנו. אז בגדול השיטה אומרת, כשהפנים הם משולשות, אנחנו מזריקים בצורת האות M. כשהפנים הם עגולות, מזריקים בצורת האות Y, וכשהפנים מרובעות, מזריקים בצורת האות V. ואיזה חומרים וכולי, זה ממש בתוך ההסבר, ויש גם אפליקציה שנקראת איפסה מי אבולושן, שאתם יכולים להוריד לטלפון שלכם, מצלמים את המטופל וגם מראים לו. זה ממש נחמד, אני יכול להגיד לכם שאני משתמש בזה כל הזמן, אתה מצלם את המטופל, אתה אומר לו, אוקיי, האפליקציה בעצם מאתרת איזה פאטרן מבין שלושת אלו מתאים למטופל שלנו, ולפי הפאטרן המתאים אנחנו באמת עושים את ההזרקה. אנחנו נעבור תכף... אני לא בטוחה שאנחנו עוברים אחד אחד, כי אנחנו כבר מגיעים לאנטומיה קצת, וקצת... אז בואו נעבור. אז בגדול, מה פשוט חשבתי שאנחנו... עוד לא. אז כשאנחנו מדברים על נניח משולש, אז המשולש, אתם יכולים לראות שההזרקה היא בצורה של M. מה זה אומר M? נקודות ההזרקה שלנו הם זווית הלסת, על הקו המלארי, שפתיים וסנטר. כשאנחנו מדברים על פנים עגולות, אנחנו בדרך כלל עושים הזרקה בצורת Y, ושוב פעם, ה-Y מציין את נקודות ההתערבות העיקריות שלנו, זה בדרך כלל סנטר, שפתיים ולחיים. כשאנחנו מדברים על מרובע, אז ההתערבות שלנו תהיה בצורת V, שזה סנטר ולחיים. זה בעצם ההתערבויות העיקריות, ושוב פעם, אנחנו מדברים על נקודות התערבות שבהם אנחנו משתמשים בחומרים סמיכים יותר, הזרקה על גבי העצם או הזרקה עמוקה, כדי לצאת נפח, הזרקה בלחיים, אנחנו מדבר, יש לנו דוגמנית מצוינת לזה, אנחנו נראה לכם בהמשך, יש לנו הזרקה שעושה ליף, ויש לנו הזרקה שעושה יותר ווליום. אז כשאנחנו מדברים על הזרקה באזור הפנימי יותר, אני נותן יותר ווליום ללחי, זה מאפיין יותר הזדקנות בנשים, שאנחנו רואים מדלדלות של מאגר השומן כאן. כשאנחנו מדברים על הזדקנות בגלל שיוצרת גרביטציה וצניחה, אני מנסה לעשות ליט, ואז אני מזריק לאורך הזיגומה, אני בדרך כלל אוהב לעשות את זה עם קנולה, ואני עושה ליפט על ידי הדבר הזה. גם אולי נספר שנייה מאיפה זה נולד. אז באמת הוא אמר, דור המטופלים ירד, והם פתאום, זה נולד בתקופת הקורונה, המטופלים שפוקדים את המרפאות, פתאום אם פעם הם היו באים עם תמונה של אנג'לינה ג'ולי, של ג'וליה רוברטס, אני רוצה ככה, אז הם באו עם תמונות של עצמם בפילטרים, כי אנחנו כבר התחלנו להיות המון מול הזום, כל היום רואים את עצמנו במסך, ופתאום מגיעים איזה פילטר של עצמם מאיזה סנאפצ'אט, או לא משנה מאיפה, ככה אני רוצה, יותר מואר, יותר אנלייטד, עם שינויים קטנים, וגם הגיל ירד, הגיל פתאום הם ממש ירדו, הם ממש נהיו צעירים אלה שבאים, ונואנסים הכי קטנים, אין להם באמת חוסר בנפחים משמעותי, אין ספיגת עצם בגילים האלה, זה ביוטיפיקציה, תיארה והצללה, מה שבדיוק הפילטרים עושים, הפילטרים עובדים על פונקציות של הערה והצללה, ואז בעצם הפונקציות האלה של MYV, הם גם לפנים אפילו מאוד מקומטות, נותנות איזה enlightenment, נותנות איזה הערה,
וזה נראה יותר טוב ויותר זוהר, זה לא מטפל ברמת הקמת או ברמת איכות האור. זאת השיטה, מאוד יפה, מאוד מעניינת. והגענו לסדנה שלשמה התכנסנו קצת לדבר על באמת פול פייס. מה קורה כשבאה מישהי שמטפלים בה לא רק ב-MOIV, מטפלים בה בכל מה שצריך. ואז באמת אנחנו אומרים, אם עד עכשיו ראינו ודיברנו ב-MOIV, דיברנו על מעבר מדו-מימד, מה שהם רואים בתמונה, לתלת מימד ולעשות איזה הערה, מה קורה כשאנחנו מסתכלים על פנים בתלת מימד? הרי יש כל מיני זוויות שאנחנו רואים שהיא לא רואה בכלל, ואנחנו מבינים שזה יעשה לה את הפנים יפות יותר, וצריך להסביר לה הרבה פעמים. אז אתה רוצה להוסיף משהו? אז פה בדרך כלל אני מאוד אוהב כן לשלב מכשור, ואני חושב שזה, כשעוברים לטפל ברמה הזאת, אתה חייב את זה. כמובן שאפשר גם בלי, ואז אתה חייב לשלב טיפול בביוסטימולטורים, שילוב עם... אסתטיקה היברידית, לגמרי. בדיוק, לחלוטין. ורק אז אתה באמת יכול לתת רפואה הוליסטית, או גישה אסתטית הוליסטית, שמטפלת בכל הפנים. אתה לא יכול לטפל רק בהשבת נפחים לפי ה-MYV, אתה חייב גם לתת מענה לפיגמנטציה, אתה חייב לתת מענה לירידה באלסטין, אתה חייב לתת מענה לצניחה וכו וכו וכו. ואני חושבת שבאמת היום ההסתכלות היא, אנחנו כבר מבינים שלמלא אותה בנפח לא ייתן לנו כלום. אנחנו ממש מבינים שאנחנו צריכים להתבסס על ההשבה של האנטומיה לאיפה שצריך כדי לעשות את הליפטינג, ואיכות אור זה כבר חלק מהתוכנית שלה, גם אם היא מבינה מה זה איכות אור וגם אם היא תבין בהמשך. אז באמת המכשור שם תופס מקום, הרי זה היצע כל כך גדול, זה עולם רפואי שלהם, אני באמת מזמינה את אלו שזה באמת מעניין אותם, בואו, אנחנו בשבילכם, בואו תלמדו את זה, גם אם זה עוד רחוק מכם ואתם רוצים לשמוע, יש לנו סדנת טכנולוגיות לדעתי באוקטובר, תירשמו, מאוד כדאי, אתם תחשפו ככה לעולם הטכנולוגיות וזה באמת משלים, וכמו שהוא אומר, אצלו זה חלק מהצליחה, זה כאילו אין כמעט מטופלת שלא עוברת טכנולוגיות. נכון. ובצדק. כי העולם כבר שם, העולם האסתטיקה, זה השיח בכנסים הכי מובילים בעולם, במאמרים הכי חדשים שיוצאים. יאללה, תורך. טוב, אז פה אנחנו רואים בעצם סוג של הזדקנות, אנחנו נכנס עכשיו קצת לתהליכי הזדקנות, מה הם עושים? ובייחוד אם אנחנו נדבר בתהליכי הזדקנות ואיך אנחנו מתייחסים אליהם מבחינת אינדיקציות רפואיות, נראה איך אנחנו משתמשים ב-MyEvolution כדי לסייע כאן. אז אחד הדברים שמאפיין תהליכי הזדקנות זה למעשה שינויים גרמיים שקורים בעצם בגלל הידלדלות במאגרי הסידן, אוסטופורוזיס, בגלל שינויים במבנה, בגלל wear and tear של הלסתות, הרי הם כל הזמן עובדות. כל הדברים האלו גורמים לכך שזוויות הלסת לאט לאט יתקעו, כמו שאתם רואים. אם נלך מלמטה למטה, מלמטה למעלה, אז שינויים במבנה החניכה, עם נסיגה, ירידה בנפחי העצם. כל אלו גורמים, אם אנחנו נעלה למעלה יותר, אז חלל הפיליפורם, שגדל בגלל נסיגה של כל מרכז הפנים, עצם הזיגומה משנה את הזוויות שלה, נהיית קצת יותר קאה, פחות בולטת, עם פרומושן פחות כלפי חוץ. כל אלו זה בבסיס של תהליכי ההזדקנות. כשאנחנו מדברים על סדרת MyEvolution, סדרת MyEvolution היא קודם כל, לטעמי, לתקן את הדברים האלו. כשאנחנו לוקחים אליקסין SV, או כשאנחנו לוקחים או משתמשים בחומר כמו ה-EV, אנחנו מזריקים אותם עמוק, אנחנו מבצעים השבת נפחים בדיוק בנקודות האלו. אתם תראו, יש לנו מטופלת שעוד מעט אנחנו נראה אותה, זוויות הלסת, אנחנו ננסה לחדד לה אותם על ידי זה שאנחנו פשוט נעשה את ההתערבות בנקודה הזאת. אם אנחנו מסתכלים על לסת צעירה עם זווית 90 מעלות שיש לה פרונציה, שהיא בולטת החוצה, שהיא נותנת מראה מאוד חד וחלק, כשאנחנו מדברים על תהליכי הזדקנות, למעשה הזווית לסת נסוגה פנימה. כשאנחנו ניקח חומר כמו ה-SV ונזריק אותו בנקודה הזאת, אנחנו עושים אקסטנציה לעצם, אנחנו מבליטים אותה קצת החוצה, ולידי כך אנחנו מייצרים בעצם הצערה מלאכותית. וזה באמת אותם טיפים ואותם נואנסים קטנים שאנחנו שמים לב, שעושים את השינוי הגדול, ובאמת ללכת לגישה הטבעית ולא לגישה העשויה. כי במצב אחר, כל הנפילה כתוצאה מהספיגת עצם פה מתרכזת במרכז הפנים, ואז מתחילים למלא פה. וזה טעות. נכון. אז חייבים, אז כמו שאמרת, רמה גורמית, אבל לא רק. זאת אומרת, אנחנו גם מתייחסים לאיכות אור, מלמעלה עד הרמה של העצם, וכשאנחנו מזריקים, אז מלמטה, למעלה. למעלה.
כלי דם, אתה רוצה רגע להגיד, אז hazard zone אפשר לעשות סדנה שלמה על סיבוכים ועל זה, אני לא יודעת אם ניכנס אולי רק נגיד את הפיישל ומעבר, אבל... אז תראו, בגדול, קודם כל, ה-hazard zone הוא באמת אזור, זה עולם, עולם שלם ל, ל, לדיבורים ולשיעור שלם שאפשר לעשות רק עליו. כשאנחנו מדברים על אזורי סיכון, אז כמובן יש לנו את האזור, הזה, שעליו יש גם את העורק המרכזי, ובגלל זה אנחנו צריכים להיזהר כאן. אני מאוד אוהב להזריק רק עם קנולה, קנולה, ודרך אגב קנולה שהיא 21 או 22, ברגע שעולים מעל 24-25 זה כבר כמו מחט בעצם. כשאנחנו מזריקים באזור הלסת, אז האזור הזה הוא בטוח. האזורים הטמפורליים, גם שם יש לנו כלי דם משמעותיים. טמפורל. צריך להזריק על העצם ולא להזריק שטחי מדי. לקחת את האנטומיה בחשבון. בדיוק. כל הזמן, לדמיין, אם אתם מזריקים למקום שאתם לא מסוגלים לדמיין את האנטומיה מתחתיה, אל תזריקו שם. ודרך אגב, תמיד לעשות אספירציה, אספירציה חיובית, בדרך כלל היא מבחן מאוד רגיש שכן מדבר על פגיעה בכלי דם או לא. אם אנחנו ניכנס קצת לפגיעות בכלי דם, הזרקה בכלי דם, הרבה פעמים לא רואים אותה מיידית. יש כל מיני סימנים, יש בלנצ'ינג, יש כאבים, אבל זה לא תמיד קורה על המקום. לפעמים לוקח לזה זמן, 24 שעות, 48 שעות, רואים הופעה של שלפוחיות שבדרך כלל מבלבלים אותם עם הרפס, אבל זה שלפוחיות מוגלתיות. ואז צריך להבין שבעצם עשינו פה איזושהי קומפנסציה של כלי דם. התערבות היא מאוד פשוטה, זו הזרקה של הילורנידז בכמויות, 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 במקומות שבהם עשינו את ההזרקה המקורית. נכון. אז באמת יש לנו גם סדנאות סיבוכים בתוך האקדמיה, אז אני באמת ממליצה לכם להירשם. הרבה לומדים שם באמת על איך לנהל סיבוך, גם ברמה המשפטית אפילו. וכאן, אז דיברנו על שכבות, דיברנו על עומק, אני חושב שנדלג על זה, אנחנו כולנו כן. מכירים את זה מכל הספרים, אבל כן אולי שווה לדבר קצת על ה-retaining ligaments, ומה קורה להם כשאנחנו מזדקנים. אתה רוצה? נעבור על זה ככה ביעף, אני אתחיל, את תמשיכי. ממש, רק את המשמעות, כן. אחד הדברים שקורים בין, תראו, הפנים שלנו מורכבים, מורכבות ממדורים מדורים. בין המדורים האלו יש ליגמנטים תומכים, שתומכים בשומן, שבעצם מחזיקים את כל האינסטרומנטים. אחד הדברים שמאפיינים את הליגמנטים האלו זה צניחה בגלל הגרביטציה. יש ליגמנטים שאנחנו כל הזמן מתעסקים איתם באזור הזה של העין, שמפרידים בין רמות השומן השונות. בגיל הצעיר אין התרחבות, אין חלל פוטנציאל, יש חלל פוטנציאל, אבל אין חלל בין הליגמנטים השונים. ככל שהצניחה מתרחשת, נפתחים חללים, והחללים האלה יוצרים את הצניחה הזאת של הלחיים, שגם פה אנחנו מייצרים תמיכה שלהם על ידי התערבות עם חומצה הילרונית בצפיפות יחסית גבוהה, עם ג'י פריים גבוה, כמו ה-SV. אני תמיד אומר שכדי לתקן נניח שקעי עיניים, אתה לא חייב להיכנס לשקע העין. אתה מספיק שאתה נכנס על מתחת, יש פה ליגמנט שנקרא סוף, זאת אומרת, השומן הסאבקוט, הפריאוריקולרי נקרא הסוף, יש ליגמנט שמחזיק אותו. מספיק שאתה נכנס מתחתיו ואתה מזריק בצורה כזאת תומכת בו, ואתה בעצם משפר את מרזבי העיניים, אתה לא חייב להזריק לתוך מרזבי העיניים, שזו הזרקה הרבה יותר מורכבת עם הרבה יותר סיבוכים. נכון. האמת היא, לטירטראפ, זה האופציה האחרונה. כאילו, אתה קודם כל עושה את הכל מסביב, נכון. ובסוף מגיע לשם. בואו נראה מה יש לנו כאן. יש לנו כאן סרטון מהמם על אייג'ינג, שהם רואים פה איזו בחורה אסיאתית, ואיך היא הולכת ומזדקנת, וזה נורא נורא יפה לראות. אני ככה אוהבת לשים את זה בסדנות שאנחנו מדברים על פול פייס. זה ככה נותן לנו ב... אני לא יודעת כמה זמן, אבל מאוד מאוד מהר. בואו נראה כמה זמן זה. איזה 10 שניות או משהו בסגנון. עוד לא, פחות, דקה אפילו. דקה. דקה. אז בואו תראו איך היא הולכת ומתבגרת, וזה נורא נורא יפה לראות את זה. כל הזוויות הולכות ויורדות, שימו לב באמת לליגמנט של האורביקולריס. ג'אוז.
קרוספיט, הכל, הכל, לאט לאט. אוקיי? והצוואר שלה כמובן בסוף. מה, זה עצוב לראות את זה? דבר טוב. גרייס וליידי, רוצים עוד פעם? באמת רוצים עוד פעם? יאללה, עוד פעם. עכשיו תתמרות. האמת שככה גיא. כי נורא כיף לנו להרצות ביחד. אני מקווה שנהנתם. יש למישהו שאלות? אתם תרגישו בנוח, לא שאלתם. שאלות? משהו? אתם רוצים את כפיים? אז תעשו כפיים. אנחנו נצא להפסקה. אחרי ההפסקה היו לנו פה שתי מודגמות, שבאמת ככה מדברים על כל הנואנסים הקטנים האלה. אנחנו ננסה לדבר קצת יותר אסתטיקה, על טיפים קטנים שיעשו לכם את מה שאתם עושים היום קצת יותר משודרג. אני ממש מקווה שתעסקו מאיתנו. ויאללה, בואו תתכבדו בחוץ, יש לנו כיבוד. נתפגש פה בעוד 20 דקות. תודה. תודה.